אז כל מיני תגובות של טובי, והיום הוא משחק במוד של סמלבן במיינקראפט. כן, אנשים לא חושבים ככה שזה אפשרי, איך עושים את זה, מה עושים במשחק הזה, ואני קודם כל עברת ספוילר, וקודם כל תראו שיש לי את זה, ואומר שהתחלנו. כן, התחלנו פרק. אומייגאד, אני לא מאמין. קודם כל אני עכשיו עומד לצחק. אוקיי, אז קודם כל עברת ספוילרים. זה יגיד אני אחפש את זה, וזה, אני אראה לכם תמונה. לא, מצאתי את זה. כן, חבר'ה, מצאתי את זה תוך שנייה. המקום שבעזרת ספוילר. שעכשיו אני אמור לעשות, אני עכשיו בודק את הכוח שלי. פה אני מודק את הכוח שלי, אבל לפני כן אנחנו להשתתף. אחרי קודם כל ולאחד לפעילות. אין לי כוח, אני ככה עושה. אוקיי, קבל סייב. אם היה לי פה מים, אז יש לי קבלסון ג'נרד. לא, אוי, לא פנה. רגע, שכחתי איזה משהו. לא, מים. אוקיי. אומייגאד. זה עכשיו סטריג'ן. בגלל שזה הר, אז אני אמור לעשות קיפים פתאום. לפני שאני אשכח. אוקיי, אני אוכל. כן, טוב. אוקיי, טוב. איפה יש? אני אחזור לבטח כמו בדרך של לבטח. אוקיי. עכשיו יצאו לי הנחיות לעשות. תעשים את זה. בואו אני אסביר לכם מה זה בדיוק מה שהולך שם. איפה שקריסטל בעצם מודדים את הכוח, כי תומי בסרטון לא הסביר כל כך מה שהולך שם. הוא לא הסביר גם בצורה כל כך ברורה מה שהולך שם. אם אתה שם את היד שלך לקריסטל בסדרה, מה שקורה זה שאתה מגלה את הכוח שיש לך. יש לך מדרגת E, שזה הכי נמוך, לדרגת S, שזה הכי גבוה, וביניהם יש D, B ו-A. D זה השני הכי גרוע, B זה האמצעי, ו-A זה השני הכי טוב. ובוא נראה מה תומי קיבל.
רנק A? בלבל את השכל. קודם כל בוא נתחיל עכשיו להתחזק. what the fuck? תראי איזה חזק עכשיו וזה להיות. אוקיי, קודם כל עכשיו עזרת. קודם כל אני אהיה קצין. צריך להרוג עוד 40 ומשהו. אומרים רנק A זה השני הכי טוב בדרגות. רק עכשיו אני צריך את הקום. זה של המסגרת. אוקיי, אוי לא. You will giving pantry. אוקיי, יש פה קודם כל איון. את זה אני אקח. תודה רבה. אוקיי. אוי שיט. מה, אני לא קיבלתי בפול דמג'? מה, אני לא יכול לקבל פול דמג' בתור A? כי אני בולם את עצמי? וואו, זה חצק. אז עכשיו נהיה כמפוירות. אוקיי. קודם כל עכשיו יש לי אור. יש פה גם עוד איון. ופה ניקח עוד חטא כדי שיהיה לי טורצ'ן. מה אתם רוצים ממני? איפה זה? זה בערך שמה, כלומר שמה. אני מעיר ממש. איזה של ממש. זה מספיק. אוקיי, מקווה שאני לא קבל פול דמג'. אוקיי, לא קבל פול דמג'. לא אכפת לי כבר ליפול. אני נראה לי עכשיו אלך למעלה. כי הם אמרו לי שיש פורטל. מי שצריך לפתור אותו. אז אני אעלה למעלה ואתם... לכם זה ייקח שנייה. לי זה ייקח כבר 3. אוקיי, אני הייתי למעלה. 2 אמרו לי ללכת לשמה, כן, לשם בערך. שם, כן, צריך ללכת רגע. אוקיי, אני אמצא את הדרך, ואז אני אחזור. אוקיי, אז אני מצאתי את הפורטל.
יש פה עוד אחד? וואו, מסתבר שיש כמה כאלה בעולם. תן לי להיכנס. אוי לא. למה לא יכולה להיכנס? אוקיי, הצלחתי. איפה אני? אוקיי. וואט? נכון, בגלל יש לי בדרגה A, אז... אוי שיט. אני לא מספיק חזק. אוקיי. נפול חיים. רגע, לא להרביץ. 3. נדבר אחד. X. B. Narrator, narrates all. Narrator, off. יש. רציתי level. Let's go. הלכתי. X. חזק. יש, level 3. נגיד חזק עכשיו. וואו, ממש חזק עכשיו. יש לי קולדאון לזה? יש לי לזה קולדאון. עכשיו. הנה. אוקיי, זה באמת קשה אבל. אומייגאד, זה קרב קשוח. הלכתי. אוקיי. מתבלב. אמא! למה זה כזה חזק עכשיו בזה? מה זה כזה חזק? וואי, אני רואה יש לי. מה זה הדבר הזה? אומייגאד, מה זה? אמא. אומייגאד, חזקים. לברוח. אוי, לא. גם פה עובד לך הזה?